יש משהו בפרשת שבוע שקראתי אותו עשרות פעמים ולא קלטתי אותו עד שאחר כך ראיתי את רשי, שבעיניי הוא פשוט פלא פלאים. יש רשי שאומר בתחילת עשרת הדיברות, וידבר אלוהים את כל הדברים האלה לאמור. אז אם יש לי פה, למישהו פה חומש עם רשי, אז יראה את הלשון. הפסוק אומר, נקרא לכם, מלמד שאמר הקדוש ברוך הוא את עשרת הדיברות בדיבור אחד, מה שאי אפשר לאדם לומר כן. אם כן, מה התלמוד לומר עוד אנוכי ולא יהיה לך? שחזר או פירש של כל דיבור ודיבור בפני עצמו. זאת אומרת, יש פה שני שלבים במתן תורה. שלב אחד, שלב שבו כל עשרת הדיברות נאמרו בבת אחת. כן? אני חוזר שוב על המשפט, על המדין של רשי, שזה מדרש כמובן. מלמד שאמר הקדוש ברוך הוא את עשרת הדיברות בדבר אחד, בדיבור אחד. מה שאי אפשר לאדם לומר כן. הרעיון הוא של הדברים הוא שיש בעשרת הדיברות פעמיים נאמרו. פעם אחת הם נאמרו באופן שבו כל הדיברות נאמרו בדיבור אחד. ופעם שנייה הם נאמרו באופן שהשם אנוכי לא יהיה לך, אז וכולי. אז צריך רגע להבין, טוב, את הדיבור, את הדיברות, את האופן השני כולנו מכירים, זה הציור שיש לנו בראש. אבל מה זה הציור הראשון? שבו עשרת הדיברות כולם נאמרו בדיבור אחד. הרי הפה לא יכול לומר והאוזן לא יכולה לשמוע. אז איזה תועלת יש בעשרת הדיברות שנאמרות באופן שכזה? לכאורה הן חסרות תועלת. כן? ולשאלה הזאת היא, כשמתבוננים בה, הם מבינים הרבה דברים עמוקים מאוד באופן של מתן תורה, וזה מתרץ עשרות קושיות. פירוש, כשאתה אומר, עשרת דיברות נאמרו בדיבור אחד, אז האוזן לא יכולה לשמוע, מי כן יכול לשמוע? אז יש כבר כתוב בהרבה מקומות, הייתי כותב את זה, רבי אלעזר הזכרי בספר חרדים, הוא אומר שיש אוזן הלב, שהיא יודעת לשמוע את דבר השם. זאת אומרת, יש את האוזן הרגילה ויש את אוזן הלב. הוא אומר את זה לפסוק, ויהיה אם שמוע תשמעו על מצוותי אשר אנוכי. כשאדם שומע את דבר תורה באוזן הרגילה, מזכה אותו הקדוש ברוך הוא לשמוע דברים באוזן הלב. יש שמיעה פנימית. השמיעה הפנימית היא לא בכללים של השמיעה החיצונית. השמיעה החיצונית היא שמיעה שאתה שומע עכשיו, כמו שאתם שומעים אותי עכשיו, מילה מילה, משפט משפט, נושא, רעיון וכו'. אבל השמיעה הפנימית היא הרבה יותר פנימית, היא נשמעת בשפה אחרת לגמרי. גם כשאומרים עשרת הדיברות בבת אחת, הלב יכול לשמוע. הלב יכול לשמוע שזה דיבור אל המהות של הבן אדם. ויש לזה הרבה דוגמאות. אני בדרך כלל רגיל להביא את הדוגמה ששמעתי מאבא שלי כשהייתי ילד, כשהוא תיאר את זה באופן ש... כשהקדוש ברוך הוא אמר לנחש, על גחונך תלך. או שכשהוא הפריד את אדם וחווה לשניים, יצר ממנה את חמה. אז הוא תמיד היה אומר, כשאדם נולד, הוא נולד להורים שהם בדיוק כמוהו. זאת אומרת, אם להורים יש 10 אצבעות, אז גם לא יהיה בדרך כלל 10 אצבעות. וכן על זה הדרך. זאת אומרת, כל דבר שיש בהורים יש בילדים. ולא עוד אלא, אפילו אם ההורים שניהם נחתכו לזה, לא עלה להם הידיים, כן? הצאצאים שלהם יוולדו עם ידיים, נכון? למרות שכל אדם מוליד בדומה לו, כן?
אדם לא, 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 לא יולד כבשים, וכבשים לא יולדים בני אדם. אבל אם כבשה אין לה יד, או אין לה רגל, ואפילו היא וזכר ונקבה אין להם, הצאצאים שלהם יהיו עם ידיים ורגליים. למה? מכיוון שבמהות, המהות של כל אדם הוא שתי ידיים ושתי רגליים. הוא יולד מהמהות שלו, הוא לא יולד מהמקרה שבמקרה היד שלו נחתכה באיזה אירוע מצייר, נכון? פשוט. כן? אז אם כן, איך הנחש שנחתכו לו הרגליים, ילד ילדים, צאצאים, הכוונה, נחשים קטנים שהם נחשים בלי ידיים ורגליים. הווה אומר שכשהקדוש ברוך הוא אמר על גחונך תלך, הוא לא דיבר על האוזן שלו. הוא שינה את המהות שלו, נכון? עד כאן סגור? זאת אומרת, הדיבור האלוקי הוא לא דיבור על האוזן, כמו שאני מדבר איתכם עכשיו, אלא הוא שינוי במהות. סגור. אז ככה היה מתן תורה. מתן תורה הוא בשפה אחרת. יש גם את השפה לאוזן. שחזר הקדוש ברוך הוא ואחר כך אמר את עשרת הדיברות במילה משפט משפט. אבל יש גם את הדיבור הפנימי שזה קודם לדיבור החיצוני. שלא כל אחד זוכה לשמוע אותו. או בוא נאמר, כולם שומעים אותו, ולא בהכרח שכולם מאזינים לו ומודעים אליו. והיה אם שמוע תשמעו מצוותה, אומר הרבי עזר הזכרי, אם אתה שומע באוזן החיצונית, אתה באופן זה זוכה גם לפתוח את האוזן הפנימית ששומעת את דבר השם. וזה מה שקרה בממד הר סיני. בשלב הראשון הם זוכרים לקבל את האוזן הפנימית. עכשיו, מה מיוחד במשמיעה הפנימית? שבשונה משמיעה חיצונית, היא נצרבת ב-DNA. אז אם היא נצרבת ב-DNA, היא גם עוברת לילדים שלנו. ולכן כתוב על מעמד הר סיני, את אשר ישנו פה עמנו היום, ואת אשר איננו פה עמנו עומד היום. אז ידוע, הזוהר המפורסם, זה נאמר פרשת ניצבים, לגבי הברית שאלוקים קוראת איתנו, שהברית שכל ישראל עמדו במעמד הר סיני. איך כל ישראל? אני לא הייתי שם, וכנראה גם אתם לא הייתם שם. אז איך אפשר לומר לנו, היינו? אבל אם אתה מבין את המשמעות של השמיעה הפנימית, שאלוקים במעמד הר סיני נגע ב-DNA שלנו, אז זה למעשה ב-DNA של כל האנושות, להבדיל, כמו שאלוקים אמר לנחש וגחונך תלך, כל הנחשים בעולם מאז נולדים בלי ידיים ורגליים, נכון? כי ברגע שאלוקים שינה משהו בשורש ובמהות, כל הפרטים אחר כך הם לפי אותו שורש, נכון? אז זה מעמד הר סיני. מעמד הר סיני זה נגיעה בשורש ובמהות של עם ישראל. זה גם מסביר את האמירה המפורסמת שמתן תורה נאמר ב-70 לשון. וכל אחד לפי כוחו. וכאן הבן שואל איך זה יכול להיות ש-70 לשון וכל אחד לפי כוחו. גם את זה האוזן לא יכולה לשמוע. אם אלוקים דיבר באנגלית, בצרפתית, בסינית, היה נשמע כזה בלי לקולות שאף אחד לא יכול לשמוע. גם אם הוא אמר דיברה, זה לא היה עובר, נכון? מה התשובה? התשובה היא שלוקים, ברגע שלוקים נוגע במהות, זה מתרגם לאדם לפי השפה שהוא מבין, כן? אלוקים, כאשר נוגע במהות, נכון? באוזן הפנימית, בשמיעה הפנימית, בדין הפנימי, זה מתרגם אחר כך, בצרפתי בצרפתית, ולאנגלית באנגלית. אלוקות דבריי כאש נאום השם וכפתי שפוטט צלע. דבר השם הוא מתפרט אחר כך להרבה פרטים. עד כאן בסדר? יש לדבר תורה הזה המון, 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 המון אור ושמחה. למה? כי אם אנחנו קולטים את הרעיון, אז למעשה אנחנו נמצאים במשחק סכום אפס. יעני, התוצאה סגורה. התוצאה סגורה, גם הנו.
התוצאה כבר ברורה. אתה יכול להביא את סטלין, כן? והוא מפעיל אופרציה ענקית, לחנך את האנשים, אל תאמין להם באלוקים. משחק עבוד מראש, חביבי. מה אתה הולך לעשות? לחנך אנשים שאוהבו לשתות חומץ? תשים מיליון פרסומות, תשנה את הכל, ב-DNA שלהם הם לא אוהבים חומץ. לא תצליח. ברגע שהיה מתן תורה, ואלוקים צרב את זה ב-DNA, גמרנו. הלך עליך. מישהו היה צריך לגלות לתוזנו, חבל על כל המאמץ. חבל על סיביר, חבל על כל המאמץ שלך. אנטיוכוס, חבל לך על המאמץ. כל עובדי אלילים. קראתי קראתון. מאיפה אנחנו יודעים שקראתי קראתון? מי אמר שקראתי קראתון? איך מחבר לא נשבח, אומרים שיהיה ישוע בנון, כן? איך הוא ידע מה שקורה היום? מי גילה רז זה לישוע בנון? מה התשובה? הוא קרא את הרשי הזה שלמדנו עכשיו, או שרשי קרא אותו, כן? שזה ניצב ב-DNA. 10 הדיברות ניצבו ב-DNA של ההוויה. וברגע שהסרט לבות יצרבו בדיון של ההוויה, זה עובדה. ומכאן אומר הרמב״ם, מובטחים ישראל שיעשו תשובה. מי יבטיח לך הרמב״ם? הוא גם קרא את רש"י. כן? הוא תמיד רש"י. שבא ואומר לך, שעשרת הדיברות נאמרו באופן הזה. אז אם עשרת הדיברות נאמרו באופן הזה, אז זה כבר חלק מההוויה של הבן אדם. כמה שתנסה לשנות אותו ולחנך אותו, אין לך סיכוי. אתה יכול, יש חוב, בחייה חופשית. סטלין יכול לעבוד, אנטיוכוס יכול להרוג את חנה ואת שיבת בניה. יש את האפשרות המעשית של ה... כן, יש. אבל המרחב, מרחב התמרון של, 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 של פראי האדם אלה, הוא מצומצם. הוא אפסי, הוא חסר סיכוי, להבדיל, להבדיל, אלה שגזרו פאות, בקום המדינה, כן? באו, אמרו, שמע, לא מתאים לנו פאות, אנחנו פה רוצים כובע חקי, מכנסיים קצרות, אם אפשר, שנדלים, ולהצביע לבן גוריון, זה העניין, כן? מי שבא לזה, גזרו אותו, שמו DDT, סידרו קצת, הכל בסדר. נכון ככה היה בקום המדינה? מה הסיכוי שלנו לנצח? מה הסיכוי? אפסי. אפסי. אז אתה יכול באותו רגע כן לפרוב ולעשות ולגזור. המספריים הידיים שלך. אבל כוח צמיחת הפעות אתה לא יכול לעזור, לזה. הוא יצמח בסוף. בסוף, עולם הפנים מתגבר על עולם החוץ. כי עולם הפנים הוא כל כך חזק. אמנם הוא לא מהדהד כל כך כמו עולם החוץ, אבל העוצמה שלו היא כל כך חזקה שקודם כל עוברת מדור לדור, והיא עוברת בגנים, עוברת בירושה, כל ילד נולד עם זה, זה צרוף וזה בפנים, וזה כל כך עוצמתי וחזק, עד שבסוף זה מנצח כל דבר. זה גם הסביר את המושג. התפשטות את משה בכל דרה ודרה. איך זה יכול להיות? זה בנוי פה על הרשי הזה. ואני בטוח שאם אתם חושבים, מיד רבה קושיות מתרצות לכם דרך הרשי הזה. המון דברים. המון דברים. אני למשל התבוננתי בסיפור של עליית היהודים לארץ ישראל לפני שנים. וזה פשוט הפליא אותי הדבר הזה. זה פשוט אין לך דבר יותר מפליא ויותר מהדהד מזה. מה קרה ליהודים לעלות לארץ ישראל? איך ייתכן שמ-102 מדינות יהודים במשך 100 שנה, כן, או 130 שנה עולים לארץ, לפני שהרצל נולד ואחרי שהרצל נפטר, לפני שוויצמן נולד ואחרי שוויצמן נפטר, לפני שבן גוריון נולד ואחרי שהוא נפטר, לפני שהקימו את הסוכנות ואחרי שסגרו את הסוכנות, יהודים עלו לארץ. מי קרא להם? מי שלם למען הקליטה? איזה אוניות העלו אותם? וזו שמיעה באוזן הפנימית שהיא נראית לכאורה
פחות חזקה, אבל היא פי אלף, מה זה פי אלף? פי כמה? פי אינסוף יותר חזקה מהאוזן החיצונית. הראיה שזה עובד. הראיה שכאשר ניסו אנשים לבוא ולומר, אל תעלו לארץ, והיו הרבה כאלה שאמרו, אל תעלו לארץ, לא עלה בידם. למה לא עלה בידם? היה להם את כל הכלים לבוא ולהסביר למה זה לא הגיוני ולא ריאלי. ולא יודע אם סיפרתי לכם פעם, אבל היה איזה שופט בית משפט עליון בגרמניה, גבריל רייסר קראו לו, שכתב לפני 150 שנה בערך, הוא אומר, כשופט בית משפט עליון בגרמניה, אני אומר לכם, שאם יבוא אליי בן אדם ואמר לי, יהודי, וכמי שרוצה להיות לארץ, אני אשים אותו בכלא. למה אני אשים אותו בכלא? לא בגלל שהוא מסוכן, אלא בגלל שהוא משוגע. מה עולה בדעתו? לעזוב את גרמניה מהעתירה ולכת למדינה הפרימיטיבית הזאת. ומה הוא חושב? שיהודים יעלו לארץ? למה שהם יעלו? ואם יעלו, יכלו ליישב את הארץ, יהיה אדמת שממה, כולה קדחת ומלאריה. ואם כן יצליחו ליישב אותה, יצליחו לעמוד מול כל מיליוני הפרעים הערבים ולהתמודד איתם. מי היהודים שבחיים שלנו לא נלחמו? יש שם סיכוי בכלל? אבוד. אשר על כן אומר החכם מחוכם הזה, זה שיגעון. וזה היה כל השליט באירופה, ברוסיה, בעולם. זה מה שהאוזניים שמו. ולמה יהודים עלו אחרי שהם שמעו דברים כאלה? כי היה להם שמיעה אחרת. הרבה יותר חזקה. הם שמעו את השופר הגדול. שהוא בכל דמה דקה, אבל הוא גדול. הוא גדול כל כך שהוא מסוגל להתגבר גם על פרופסורים כאלה. והיו כאלה רבים. לצערנו לא רק פרופסורים. אבל היו כאלה כמו הרב קוק, כמו רבי יעקב אבוחצירא, כמו הבן איש חי, כמו עוד כמה גאוני עולם ששמעו את השמיעה הפנימית וגם אמרו את זה בדיבור החיצוני. הגאון מווילנה, בעל שם טוב, רבי נחמן מנדל מויטבסק, בעל פרי הארץ, שעל שמו הייתה, היה השיעור בשבוע שעבר. זכותו תגן עלינו בעליכם, אמן. כל הצדיקים המופלאים האלה, הם שמעו את הקול הפנימי. אם שמוע תשמע, הם עסקו בתורה, הקול הפנימי, הקול החיצוני. כמה שאתם מתבוינים יותר בדיבור הזה, אתם מבינים את הפלא הגדול, מבינים את העולם. מבינים מאיפה יש תנועות תשובה גדולה כל כך היו? מאותו מקום פנימי. האוזניים החיצוניות של הבעל תשובה, מהם שמועות? הם שמועות דיבור חיצוני, כן? אבל השמיעה הפנימית שומעת משהו אחר. ופתאום הבן אדם מתהפך לו, והולך ללמוד בישיבה לבעלי תשובה. ולא, השתגעת? יש לך תואר ראשון? מה קרה לך? וזו תנועה לאומית, אנחנו מכירים את זה בעולם. לא רק בעם ישראל, בעם ישראל ודאי, בעולם זה קורה. השיח של התקשורת הוא א', השיח של העם הוא ב'. אתמול הייתה אצל איזה שחקנית קולנוע, לא משנה, מתחזקת כזאת, והיא מספרת לי שהיא עושה כל מיני סרטונים, והיא שמעה את כל השם, כל השם בכוח. שמעה, הבינה, קלטה. התחיל לייצר סרטונים על יהדות, והיא אומרת, באופן פלא, סרטוני היהדות מקבלים צפיות צי. אבל המערכת אומרת לה, אנחנו לא מוכנים להיות שותפים במימון של הסרטונים האלה. אבל תראו, זה צבא צפיות צי. אז המערכת משמיעה כל אחד, זה הקול החיצוני. הלב מדבר את הקול הפנימי, מי ינצח? ברור שהלב נצח, כי הלב הוא, לא מפטרים אותו. את הזה שיושב על, כן, על הערוץ התקשורת, יפטרו אותו בסוף. יפטרו אותו, יתחלף. אבל זה המנוע של אברהם אבינו. איפה אברהם אבינו יש לו את הכוח? איפה האמון שלו? מאיפה האמון שלו? הוא יודע, הוא יודע מה הקול הפנימי. ולכן כשלרגע אברהם, משה רבנו אומר, אין לו יאמינו לי, הוא מקבל גרה רצינית.
מה אומרים לו? מה המשפט שלו כי הוא אומר לו? משפט מדהים. הם מאמינים בני מאמינים. מה פירוש מאמינים בני מאמינים? זה משהו שעובר בגנים. זה משהו שעובר בדי-אן-איי. זה נמצא אצלהם בדי-אן-איי שלהם. זה חלק מהם. מה אתה אומר לא יאמינו לי? אתה מסתכל על החיצוניות? אתה מקשיב לפרעה? אתה משה אמור להסתכל על הנשמה? וזה טקס החניכה של משה רבנו. אם אתה מתבונן על כל השם הכי כוח שיש, אז מה, אז בכלל, גם כן, זה משחק נוצח מראש. אתה מראש ניצחת. בהוציאך את העם ממצרים, תעבדו את אלוקים על העם הזה. תעבור עשר מכות, אתה לא פטור מלהתאמץ בכלים החיצוניים של העולם הזה, אתה חייב להתאמץ בכללים האלה. אתה חייב להגיד לו, ללכת, לבוא, לצעוק, הכל, כן, עשר מכות, הכל, ים סוף, תצעק, הכל, הכל, אין. לא... אתה לא הולך לישון לך רגל על רגל. אתה הולך להתאמץ בעניין הזה. אבל התוצאה מובטחת. מובטחים ישראל שעשו תשובה. מובטחת הגאולה לבוא. וזה עולמי. עולמי. הדבר הזה הוא עולמי. אני זוכר שהיה ראש הישיבה שלנו במרכז הרב, הרב ציוד זכרונו לברכה, היה חוזר על זה. אחר כך חיפשתי את המקורות, מצאתי אותם. שר החינוך של רוסיה בתקופת סטלין, כתב לו מכתב. לא זוכר את שמו, אני זה... ראיתי אותו פעם, אבל לא, ככה לא נקלט לי. אומר לו, תשמע, אנחנו מחנכים את הילדים בבתי ספר שאין אלוהים, וזה לא הולך. מכיתות הנמוכות זה לא הולך. ואז הוא כותב לו מכתב, כאילו דו-שיח ביניהם, שלחנך לעין אלוקים מגיל 10 ומעלה, לא זוכר איזה גיל, כי עד הגיל הזה, אם אתה מחנך, אתה נשמע לא אמין. ילד נולד עם אמונה. אתה לא כותב. מי כותב את זה? ראש הפעור. ראש הפעור. ילד נולד... אתה מבין את הסיפור? יד עד עם אמונה. פלא גדול. אבל הם מבינים את זה. הם מנסים להילחם בזה. לו חכמו, ישכילו זאת, יבינו לאחר איתם. אם, אתה, אם, אם יד עד עם אמונה, אז מה אתה, סטלין, תהיה שמש העמים? לא קצת הגזמת? לא קצת הפרסת? היו כמוך כמה. שמש העמים, דחילק, תירגע קצת. לא? היו אנשים שהאמינו שהוא שם משעמם. היו אנשים בארץ ישבו עליו שבעה. עם קירה, עם הכל, עם קדיש. שם משעמם. איך נפלת אליל בן שחר? איך? אבל איך הוא לא נפל? כי הוא לא הקשיב למה שהוא בעצמו אמר. זה בדי-אן-איי של האנושות. ובדי-אן-אי של האנושות, היא לא יישא גוי ואוי חרב. ובדי-אן-אי של האנושות, זה נערו אליו כל הגויים. ובדי-אן-אי של האנושות, זה שבע מצוות בני נוח. ובדי-אן-אי של עם ישראל, זה תרי"ג מצוות. ובדי-אן-אי של כל המציאות, כל המציאות כולה, זה לקרוא בשם השם. אז הראינו הצייר, ישמחו השמיים, תגל הארץ, יראה מהם לא, תבל ויוש ובא, נערות, זה בדי-אן-אי של הדם של החומר. אני זוכר שלפני, לא יודע כמה שנים, כמעט 50 שנה, היה לי מדריך בישיבה, אמר לי ספר לקרוא, אז היה פופולרי בין בני נוער, כתב אותו פרופסור קציר בקור המהפכה המדעית, ספר מרתק. מה זה מרתק? מספר על הניסיון שהיה אז ברוסיה לחנך את המדענים
מה מותר, מה אסור, על כל ממצא מדעי היה הצבעה בפוליטבירו להחליט אם זה אמת או שקר. אז כמובן שכל מחקר שטעם את הזה, כן, מה שלא, לא, התוצאה הייתה התרסקות כלכלית, כן? אמנם אתה שמש העמים, אבל אתה לא גשם העמים, כן? אתה לא האדמת, אתה תקווה מה יצמח, מה לא יצמח, איך יישא, מה, אתה קובע את חוקי הטבע, חלס. וכותב שם הדבר מרתק, הוא אומר על עשרת הדיברות, הוא אומר עשרת הדיברות זה ב-DNA של כל המציאות, גם של בעלי החיים, של כל העמים בגלובוס. והוא מרחיב, הוא מסביר, הוא אומר, לא תרצח, אנשים רוצחים, נכון? אבל תמיד זה מוגבל. זאת אומרת, ברוב המקומות, השבט ההוא באפריקה רוצח את השבט השכן, אבל לא רוצח את בני ביתו. האריה הטורף לא טורף את הגורים שלו. בדרך כלל, כן? יש, כבד את אביך ואת אמך הזה בכל האנושות, כולל אצל בעלי חיים. ברמה מסוימת, בסדר? כן? לא תגנור, זה אפילו, יש אפילו אצל בעלי חיים. אפילו לא תנעף. זה אומר, אצל בעלי חיים ידוע, זה ראש, זה הזכר, אין הנקבות, אל תתעסק איתם. אל תתעסק, יש. זה ב-DNA של האנושות. זה מאוד משמעותי לגבי מה שאומרים היום על על ההומואים והלסביות. נחנך. סדום ניסו. כתוב שבסדום, כל העם מקצה. צר על הבית של לוט, אומר, תוציא את האנשים ונדעה אותם, נכון? יעני, כולם הפכו להיות הומואים. הוא מציע להם את הבנות שלו, אומר, לא, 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 רוצים רק אותם. מאיפה זה בא? מה זה קרה? חינוך קלוקל, החינוך המעוות שלהם, שהם חושבים שהם יכולים לקצר את הבן אדם, להאריך את הבן אדם, אתם מכירים את הסיפור מהגנון לפתח, נכון? על מיטת סדום, נכון? מה הפירוש? מה הסיפור? מה זה סיפור מיטת סדום? אנחנו נייצר אותך תבנית כמו מפעל, טק, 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 זהו. אנחנו נקבע את הגובה שלך ואת האורך שלך ונהנדס אותך. וגם את הרצונות שלך וגם המותר לך וגם החוקי, מה לא חוקי. ומה קורה לדבר כזה? דבר כזה אין לו אורח חיים. יש שזה, יא, בום, מתנגש, המציאות מתרסק, מתפוצץ. שאלו את החפץ חיים, מה יהיה עם רוסיה? הוא אומר, אין לה זכות קיום, מה אתם מודאגים? אין לה זכות קיום, היא תתנפץ, היא לא יכולה. מי שהולך נגד המציאות חושב שאני המציאות, אני אלוקים. מחקו את אלוקים, אני פה, אני מתרסק. שתבינו, אני פעם קלטתי מה זה הסיפור של רוסיה, כשראיתי בכיכרות של רוסיה הקומוניסטית פסלים. היו פסלים של מי? לנין, סטלין, כל פעם החליפו אותם. זה לא שאין פסלים, יש פסלים, יש משתחווים, יש הכל. הכל יש, רק לא, הוא אני. אני קובע את המציאות, אני קובע מתי יורד גשם, מתי השמש זורחת. תוצאות בהתאם. אנחנו זוכרים בתור ילדים איך היינו מחייכים כל פעם שהיינו שומעים איך רוסיה אין לה לחם לאכול את התושבים שלה לפני שהיא התרסקה. איך הם היו עומדים בתור אצל האמריקאים קנות חיטים. כל שנה אותו סיפור. כל שנה היינו מחייכים וצוחקים. ואתה מסתכל על המפה, אז אתה רואה שרוסיה היא מבחינת גודל, היא פי כמה מארצות הברית? מבחינת גודל. יש שם אדמות אינסופיות, ויש שם מים בלי סוף, ויש להם 200 מיליון תושבים. חלס, תצמיח חיטה, תמכור אתה לכל העולם. איך אתה עומד כל פעם כמו קבצן, ולא מצליח? תשובה, אני שמש העמים. אני סדום, אני קובע את החוקים, אתה לא קובע את החוקים. מי שלא מקשיב באוזן החיצונית לאוזן הפנימית, הלך עליו. הוא מתרסק. מי שיודע להקשיב, אם שמוע תשמע, באוזן זה כל קריאת שמע, זה בדיוק הנקודה הזאת. אתה רוצה שירד לך גשם? אם שמוע תשמע. אז אתה מקשיב לכל השם, כל הזמן מדבר. חכמינו אמרו שעשרת הדיברות
כולם רמודות בקריאת שמה. זאת אומרת, כל קריאת שמה מה היא? לפתוח את האוזניים לבת קול שעושית מהר חורב. לכל גדול ולא יאסף. לשמיעה הפנימית. לכן בקריאת שמה מוזכר הרבה פעמים את המילה על לבביך. תקשיב. תקשיב טוב. כי הדיבור הזה לא נפסק. הדיבור שנפסק זה הדיבור החיצוני. הוא נפסק. עליו נאמר, לא יסף, לא אוסיף. הדיבור הפנימי שהתרגום אומר לא פסק, עד היום לא פסק. כמו שהוא לא פסק, אז כיוון הזרימה של האנושות הוא חד. אי אפשר לשנות אותו. הוא כל הזמן באותו כיוון. ברור שיש מדי פעם ירידות, יש פה שואה, יש פה, יש זה, כל מיני רגעים שבהם האנושות מתפתחת לכיוון שונה. אבל זה לא יכול להחזיק מעמד, כי אחר כך זה חוזר. אז יש לך את סטלין, 70 שנה, בסדר. מנסה לכבוש את העולם, תרסק. סין. סין זה אחת הדוגמאות הכי ברוטליות לניסיון לבוא לומר, להכריז תגר על חוקי הטבע. אין לי פה ציטוטים, אבל קראתי ציטוטים של מאו, שהספר, היה לו ספרון, האדום, כך קוראו לו, אני חושב. שם כל ילד, זה כמו כל אחד הלך בכיס, הלך לישון עם זה, קם עם זה, הספר של מאו, מה כתוב שם? אנחנו נלחם בחוקי הטבע. אנחנו נלחם במציאות, נעקור הרים, נזיז נערות, זה, פה, שם. מה התוצאה? שם ירחם. עד היום סין, חושבים מעצמה כלכלית, סין היום נחשבת בעולם בתחתית הכלכלה. חוץ מכמה טייקונים שנמצאים בדובדבן של הקצפת, הכלכלה הסינית היא בוא נאמר, הרבה הרבה פחות מישראל, בגדול, בתל"ג, כן? ברור שהם מעצמה, שיש לה 1.5 מיליארד תושבים, אז התוצאות הן בהתאם. אבל למה? כי הם ניסו להכתיב את המציאות, להתעלם מהקול הפנימי, להקשיב רק לקול החיצוני, התוצאה היא הרסנית. כי את הקול החיצוני אתה יכול להשמיע קול אחר, אתה יכול לפתוח טלוויזיה, להשמיע קולות אחרים. מסקנה. תקשיב לקול הפנימי. רק מה, קצת זהירות. אתם יודעים, אנשים שאומרים, אני שומע קולות פנימיים, מה עושים להם? מאשפזים אותם. צריך להיזהר בדבר הזה, כן? זה כאילו הרצפט הראשון של כל פסיכולוג, שמי שבא לראות, אני שומע קולות פנימיים, כן, כן, אני מכיר את הנושא. מכיר את התופעה. צריך להיזהר מזה, כי באמת זה מאפיין של חור של אנשים שאיבדו את השיות. למה איבדו את השיות? כי הוא שומע קול פנימי ולא שומע את הקול החיצוני. אז הוא מדולבל לגמרי, הוא... אז כבר פגשתי אנשים ששמעו קולות פנימיים מאוד מוזרים, כן? מסוכנים אפילו. יותר מסוכנים. יש איזה נתק בין הקול הפנימי לקול החיצוני. זה אדם שיכול, בחיצוני הוא יכול לשמוע הכל, בפנים הוא גם יכול לשמוע הכל, ויש איזה נתק. וכל קריאת שמע זה לחבר את הקול הזה עם הקול הזה. אז כדי שלא נשפזו פה אף אחד, צריך תמיד מאוד להיזהר. אנחנו נטועים בפשט, נטועים בתורה, במשניות, בגמרות, בשולחן ערוך, במציאות, בכללים האלה, נטועים שם. נטועים שם, ויש לנו איזושהי הקשבה פנימית. פעם אבא סיפר לי שהיה דיין בבית הדין, ותמיד היה שומע את שני הסדים, היה אומר לעצמו, טוב, מה האמת פה?
שמעתי את כולם, מה האמת? כאילו, נסה להקשיב, מה האמת פה עכשיו? מתבונן, מנסה באמת לשמוע את כל השם. ואחר כך הוא הולך, פותח את הספרים ובודק, האם זה נכון? לא שהוא קופה את עצמו על הבודק אחר כך באופן אמיתי. האם ההקשבה החיצונית היא כמו ההקשבה הפנימית? כשהזוכה, היה לו כוון. וגם אני זכיתי לראות אצל אבא, שהיה מספר את זה על אחרים, שגם הוא היה עושה ככה. שגם הוא היה מנסה תמיד להקשיב לראות, וגם היה ככה מלמד למי שיכול לקשיב, להקשיב. הוא אומר, תקשיב, מה השם רוצה ממך? תראה, למרות שכל מי שהכיר אותו, הכיר אותו מהפשט. כל השיעורים של הרב אליהו, היו שיעורים של פשט. פשט, פשט, הלכות, שורן ארוך, סעיף פה, סעיף שם, ונשחי וכו', נכון? וכולם אמרו, מקובל האלקי. אבל הוא לא היה. אני לא מכיר אדם אחד בעולם, אולי בודדי, אולי אחד, ששמע ממנו פעם שיעור בעץ חיים, ואפילו בשפת אמת הוא לא שמע ממנו. לא זוהר ובטח לא כתבי הרי. בכוונת מכוון, לא במקרה. שהכל יהיה נטוע בשמיעה החיצונית שהיא לבית השמיעה הפנימית. אז יהיה רצון שישמע, שתזכו להיות במתן תורה כל הזמן. עם השמיעה הפנימית, עם השמיעה החיצונית, ולכוון ביניהם ולחבר ביניהם, אמן ואמן. אמן. שאלות יש? כן. כן. זה מה שכותב על זה הרב אלעזר הזכירי. למה כתוב, היה אם שמוע תשמע? אם שמוע, תשמע. אם אתה פותח את אוזניך לשמיעה של דברי התורה, של עשרת הדיברות, של אנוכי כל עשרת הדיברות, אתה זוכה לשמיעה הפנימית שהזכרנו בהתחלה. כן? איך זה מתבטא? כשאתה רואה שיורד גשם. אתה רואה שיש, שהמציאות מגיבה לך. זאת אומרת, אתה במקום הנכון. אתה רואה שאתה נמצא בארץ, כן? אתה מחובר לברית אבות, כן? אז נשבע השם לבותיכם, זה קריאת שמע. אם אדם לא שומע רק את החיצוני או רק את הפנימי, אז הוא מתפספס. עוד שאלות? ברוכים תהיו.